עומק הדין. ויהי ימי יעקב שני חייו, 7 שנים ו-40 ומעט שנה. כתוב בבעל טורים, וחי 33 שנה פחות מאביו, שיעקב אבינו חי 33 שנים פחות מיצחק אבינו, משום דכתיב, כי לילת חינם לא תבוא. על שקילל יעקב את רחל ואמר, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, חסרו לו מניין יחיה, שהוא 33 משנותיו. בסיפור של לבן רודף אחרי יעקב אבינו וטוען שהוא גנב לו את התרפים, יעקב אבינו אומר, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, יחיה בגמטריה זה 33. להשתומם מזה, כמה גדול דין של מעלה. הרי יעקב אבינו עליו השלום לא ידע שרחל לקחה את התרפים, ועם כל זאת יען כי לא נתעורר יעקב לחשוב אולי מישהו מאנשיו לקח, על כן נענש עונש גדול כזה שפחתו משנותיו 33 שנה. היומן כי יסופר, כי על אונס לעלות על דעתו דבר רחוק כזה יענש כל כך. אוי לנו מיום הדין ואוי לנו מיום התוכחה. ומעתה נוכל להבין גודל העונש של מי שאינו מעלה על דעתו דבר קרוב, דבר שהוא מסתבר שיכול להיות, מכל שכן קרוב יותר, דבר שהוא יותר מסתבר, ומכל שכן דבר שקורה כמה פעמים בכל יום ואדם לא מעלה את זה על דעתו, מה גדול העונש שלו, של האדם הזה. ומזה נוכל להבין גודל השכר של המעלה על דעתו דבר טוב, כמה גדול שכרו. כי ידוע שמידה טובה מרובה ממידת פורענות. ומכל שכן, אדם שמעלה על דעתו דבר טוב שהוא רחוק מהמציאות, שהוא רחוק מכמה בני אדם. והראיה ששום אדם לא יתעורר בזה. אם יש מצווה שהיא מצווה רחוקה, דבר רחוק, דבר שלא כולם חושבים עליו, האדם מעלה על דעתו את הדבר הזה לעשות אותו, השכר שלו גדול מאוד. אם יעקב אבינו עליו השלום נענש כל כך בגלל שלא העלה על דעתו פעם אחת דבר שהוא דבר רחוק, כמו בעניין הטרפים, הוא לא תיאר לעצמו שמישהו מאצלו ייקרא גנב, אז המעלה על דעתו דבר רחוק, הלא שכרו עצום מאוד. כי אם רובה מידה טובה, זה כתוב שמרובה מידה טובה ממידת פורענות פי 500. שכר גדול מאוד. ומי יוכל לשער גודל הערך של המעורר עצמו לדבר טוב? אדם שהוא מעורר את עצמו לבד, בלי שיאמרו לו, לדבר טוב. כי הנה יעקב אבינו עליו השלום, הוציא כללה מפיו כמעט באונס גמור. ויען, כי נתגלגל מזה, שלא במתכוון עונש לרחל. אפילו שכך, נענש יעקב אבינו מאוד. אם כן, כיוון שמידה טובה מרובה, אז מי שנתגלגל על ידו אפילו שלא במתכוון חיים לאחרים, הרי שכרו מרובה מאוד. לפי ערך העונש שנחסרו ליעקב אבינו 33 שנות חיים. לעומת זאת, מרובה מידה טובה, אז יגדל שכרו של זה שגורם לאנשים אחרים חיים. ומעתה נוכל להבין כמה מרובה מידה טובה בדבר שמביא חיים לעולם. לא ליחיד, אלא מביא חיים לרבים. ומי שיכול להבין את הדבר הזה, ניתן רק להשתומם. וכל זה, כל מה שאמרנו עד עכשיו, זה אם האדם עושה דבר במתכוון שאחרים מעוררים אותו, שאמרו לו לעשות, אז הוא עושה. אבל אם יש אדם שהוא מעורר את עצמו לעשות דבר טוב, שהוא דבר רחוק, מצווה עזובה, לבד, כמה רבה,
כמה רב השכר שלו, כמה רבה המידה טובה שהוא יקבל על הדבר הזה. והראיה מדוד המלך עליו השלום, כמה היה חביב בעיניו התברך בעיני הקדוש ברוך הוא, על שדוד המלך התעורר בעצמו לבנות את בית הבחירה. קצרה דעת האדם לעלות על דעתו זאת, את הגודל של השכר של האדם שהתעורר לבד לעשות מצווה רחוקה. איך העולם יכולים לקבל שכר על מצוות? אשרי חלקו מי שזכה להתעוררות הזאת. ישנו רב שהוא הרבה חיים לעולם. הוא החזיר מיליון יהודים בתשובה. והוא עשה את זה בהתעוררות עצמית. אף אחד לא אמר לו לעשות את זה. והרבה בעלי תשובה בישראל. והרבה תורה בישראל. מה גדול שכרו? כמה צריך לכבד ולהעריך את האיש הזה? אדם שלם. איש אלוקים, אהוב לפני השם, לא היה אדם שהחזיר מיליון יהודים מתשובה מזמן אברהם אבינו. יהי רצון שנזכה בעזרת השם לקדש את שמו יתברך, להבין את עומק הדין ולהתנהג בהתעוררות הזאת כל ימי חיינו.